רואה בזה חשיבות לספר, כי הרבה אנשים לא מאמינים בכלל שהייתה שואה. יש הרבה מכחישי שואה, והמצב כרגע ב-2023, כמעט אין שורדי שואה שיכולים לספר ולדבר מה באמת היה שם. אז מאחר ואני עוד במצב די סביר שאני יכול לספר, אז אני מרגיש חובה לספר את זה כדי שהנושא של השואה לא יישכח. גם את השואה מספרים ומסריטים, אבל אף אחד לא יכול להרגיש מה שאני הרגשתי בשואה. איך פחדתי, איך רעבתי, איך הייתי לבד בלי ההורים. רק אני יכול להרגיש את זה. ואני בא עם מסר שגם את הטרגדיה הזאת אנחנו נעבור, ושאנשים מטבעם רוצים להמשיך ולחיות, ושצריכים לחפש את הדרך הטובה, יחסי אנוש, להיות אנשים טובים ומאושרים.